שלום לכולם. אתמול בערב אני נסעתי ברכב שלי וראיתי בשעה מאוחרת מישהו שהוא מחכה לאיזשהו עזרה, למישהו שיקח אותו טרמפ. עצרתי לידו, ביררתי אם הוא מגיע לכיוון שלי וראיתי שהוא באותו כיוון, אז אמרתי לו, כנס. ישב במושב האחורי ו השתדלתי להיות נחמד, והוא אומר, תגיד, איזה רכב יש לך? אתה מרוצה מהרכב? אז אמרתי לו, אני לא כזה מבין ברכבים. אני מבין בתורה. אתה רוצה לדבר איתי בדברי תורה? אז הוא אומר, כן, תגיד לי משהו על הפרשה. אז אמרתי לו, תראה, אנחנו קוראים בפרשה איך יוסף מתנכר אל האחים שלו. פרשת מקץ, פרשת ויגש, שעדיין הוא לא מוכן לשחרר את בנימין, שכל מה שיוסף עושה לאחים שלו, זה הכל עלילות. הוא פעם אחר פעם גורם להם להרגיש לא נעים, מכניס להם כסף לתוך הסכין, מכניס לבנימין את הגביע לתוך התיק, וגורם להם לחשוב שהם גנבים. למה יוסף משתמש בכל כך הרבה תחבולות, ולמה הוא מתעלל באחים שלו? מה, הוא חס וחלילה רוצה אולי לנקום בהם? הרי זה לא ייתכן לומר דבר כזה על יוסף. יוסף הוא אחד מהשבטים החשובים, נקרא יוסף הצדיק. הוא לא השתמש בדבר הזה שנקרא נקמה, שאנחנו יודעים כמה נקמה ביהדות היא משהו שהוא לא יתואר כמה הוא חמור. אז מה בעצם יוסף מנסה לעשות? ככה שאלתי את זה. אז הוא אמר, אני חושב, הוא לא היה נראה אדם ידען, אבל הוא אמר, נראה לי, ממה שאני חושב, שיוסף רצה ללמד אותם, איך הוא הרגיש כאשר הם זרגו אותו לבור, כאשר הוא היה לבד וכל האחים שלו נגדו, ורצה להעביר אותם את אותה הרגשה כדי שיחזרו בתשובה. אמרתי לו, יפה מאוד, אתה אומר את מה שאומר הרמב"ן. הרי הרמב"ן, כידוע, לא עושה הנחות לאבות ולאימהות שלנו. כאשר הוא רואה שמתנהגים בצורה שהיא לא הולמת את הערכים של היהדות, הוא אומר, חטא גדול חטא אברהם, חטא גדול חטא שרה. ואילו אצל יוסף, כתוב הרמב"ן שהוא עשה את הכל בשיקול הדעת. יוסף הצדיק ראה, בפרשת מקץ כבר כתוב, ולפי זה הוא מתנהל, הוא ראה שמתחיל להתגשם לו החלום, אבל זה לא ממש החלום שהוא חלם, ויזכור את החלומות אשר חלם להם, ואז אומר רש"י, במקום אומר שיוסף ראה שהחלום מתגשם, ידע שנתקיימו החלומות שהרי האחים משתחווים לו, אבל הרמב"ן אומר קצת אחרת, הוא ראה שעדיין החלומות לא מתגשמים, כלומר קצת, התחיל להיות לו רמז שהחלומות הולכים להתגשם. כשהרמב"ן אומר את זה, הוא אומר, ולפי זה יוסף מנהל את כל הדיון שלו עם האחים שלו, הוא מבין שיש לו שליחות, ובדרך הזאת שהוא מביא אותם, הוא רואה מה השליחות שלו, הוא רואה שהוא צריך לעזור להם לתקן את אחוות האחים, לראות אם הם ערבים שוב לשמעון, אם אכפת להם מבנימין, אם הם באמת יש להם רחמנות על אבא שלהם, והם מבינים שהם גם עד עכשיו גרמו לו להרבה סבל ועוגמת נפש כשהם לא ידעו, כשהם לא גילו לו מה קורה, מה היה באמת עם יוסף. בדרך הזאת הוא מביא אותם לתשובה שלמה. אז נזכה בעזרת השם, לאהוב אחד את השני, כמו שבסופו של דבר קרה בפרשה שלנו, להתנהג אחד עם השני בערבות, לנסות לעזור לשני, לא רק ללמוד פרשת שבוע, אלא אם יש לנו הזדמנות גם באמת ליישם אותה, כמו שאומר הרמב"ן, באיגרת הרמב"ן, נקום ונעשה משהו למען אחרי. שבת שלום.